אחד המפריעים, הדברים שהכי מפריעים לאדם בחיים שלו ועוצרים אותו מלהתקדם, מלעשות מצוות, מלעשות בכל פינה ודבר ועניין, זה החשבונות האישיים. האלוהים עשה את האדם ישר והמה ביקשו חשבונות רבים. חבר'ה וחוב הראות לך ישר, לך קדימה. אבל האדם מחשב חשבונות, אם אני אעשה כך, אז יהיה כך, אם אני אעשה כך, אולי יקרה כך. בקיצור, הרבה חשבונות לא לאדם, והרבה מעצורים, וזה עצת היצר, כדי להכשיל אותו, כדי לגרום לו לא לעשות, כדי לגרום לו לבלום את עצמו, לא להתקדם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שהאלוקים עשה את האדם ישר. בורא עולם נתן לך שכל ישר, ונתן לך את הישרות הזאת, את ההתחברות הזאת לבורא יתברך, ולדעת שכשאתה מתחבר לקדוש ברוך הוא ואתה עושה את הדברים במה שנקרא בשום שכל, אז ודאי עם תפילה יש סייעתא דשמיא. אבל אם על כל דבר אדם יחשוב, אז אפילו הדברים הפשוטים ביותר אדם יימנע מלעשות אותם. וסיפרתי לכם פעם, אני לא זוכר, אולי בתקופה הקצרה אפילו, אני אחזור על זה עוד פעם. משל, אומרים פעם על ספרדה, הלכה בדרך וראתה את הנדל. אתם יודעים, הנדל, למרבה רגליים, יש לו מלא רגליים. זה אומנות להזיז ככה, כל הרגליים יזזו ביחד, זה מטורף. אז הצפרדה אומרת לנדל, וואלה, אני יש לי ארבע רגליים, ובקושי אני מסתדרת. איך אתה חושב שזה כל כך הרבה רגליים? איך אתה זוכר איזה רגל להזיז לפני כן? מה הבעיה? טוב, הצפרדע הלכה למחרת, היא חוזרת, הוא רואה את הנדל עומד באותו מקום. מה? מה שדיברת איתי, אני חושב איך להזיז את הרגליים, התבלבלתי, אני לא זוכר להיות איך ללכת, נעצרתי פה. מה היה עד היום? אתם יודעים, יש ילד שלומד ללכת, אז נותנים לו יד. עוזבים אותו, הוא הולך, הולך, פתאום הוא קולט שהוא לומד, נופל. אותו דבר גם כשהיו לו פעם, אני זוכר כשלימדו אותי לנסוע על אופניים כשהייתי ילד, אז החזיקו אותי מאחורך ורצו איתי, אתם יודעים, עובדים עליך, פתאום עוזבים, ואתה נוסע לבד, זה ברוך שמאחוריך, אתה נוסע טוב, אבל כשאתה קולט שהוא לא מאחוריך, פתאום, למה? נסעת טוב. הוא לא איתי, אבל אתה נוסע, זהו, גילית את הסוד, אתה יודע כבר לעשות את זה לבד, תפסת את השברי משקל האמיתי. זה הפחדים והחששות שיש לאדם. אנשים רוצים להתחתן, אתם יודעים כמה נשאר. אני יושב במשרד, אני לפעמים ממש בוכה. אנשים כבר בגיל 35, 40. מה, לא היה לך פעם מישהי רצינית? בטח היה לי, אבל חשבתי ככה וחשבתי. והיום אני מגלה שזה טעות. חששנים והססנים. וכל דבר בולמים את עצמם, ואחרי זה בוכים על זה. זה דברים שממש חבל. זה... על זה נאמר, ממש מעוות לאוכל לתקון. מה הוא יעשה עכשיו? או בן 40, היא הייתה אז בגיל 24-5, היום היא כבר נשואה עם ילדים, לא יודע באיזה גיל, היה עוד תקוע בחיים שלו, מי יסתכל עליו בגיל כזה? מה תקבל עכשיו? נורא והיום. וזה דברים שצריכים לדעת, אנשים באים לשיעור תורה, גם כן. מה יושב? זה לא בשבילי. לא הבנתי. תורה ציווה לנו, מה אתה לא ברשימה? כאילו הוציאו אותך מהרשימה. למה זה לא בשבילך? זה קשה. למה לך זה קשה ולמישהו אחר זה לא קשה? לכולם בהתחלה זה קשה. אין בן אדם רבותיי שצריך ללמוד תורה והיה לו קל. זה הדרך. זוהי הדרך רבותיי, ותדעו לכם, הבעיה הנוראה הזאת של החשבונות האישיים עוצרת את האדם בחיים מהמון המון המון דברים לעלות בהם, להצליח. אני לא מסוגל, אני לא יכול, אני לא מנוי, אני לא פנוי, אני לא קנוי. כל מיני בלבולי מוח שאנשים ממציאים לעצמם בתוך הלקסיקון האישי שלהם, וזה המנעול שלהם שסוגר להם את החיים שלהם. יוכלו כל כך להצליח, רק עם אמונה גדולה בבורא יתברך ואמונה גם בעצמם. אדם חייב להאמין בעצמו ולדעת שיש לך את הכוח. יש בך את העוצמה, יש בך הכל. בורא עולם ברא אותך כדי שתצליח, לא בשביל שתעצר במקום. בורא עולם, אני לא אשכח את המשפט הזה, יש היום חיבור עליו שיר. יש אנשים מרגישים לפעמים שהם מיותרים בעולם. מה אני עושה פה בכלל? מי צריך אותי? מחשבות טיפשיות של, של, של ייאוש. אני לא יכול, מצטער. לא יכול לעמוד.
אנשים בולמים את עצמם וחושבים אני מיותר, מי צריך אותי, כל מיני מה שנקרא ענווה פסולה. תדעו לכם, זו נקראת ענווה פסולה. הכלל אומר כך, אם הענווה שאתה עושה מובילה אותך לעלות למעלה, להתקדם בעבודה, סימן שזה אמיתי. אם זה מוביל אותך לרדת למטה, תדע לך זו ענווה פסולה. אותי, והענווה הפסולה הזאת שוברת את האנשים ומפילה אותם מלמעלה ועד למטה. אני לא ראוי, אני לא מתאים, אני לא... תגידי, מה אתה עושה? לפעמים גם הפוך, תדעו לכם, אני לא מכחיש. לפעמים גם הפוך, לפעמים אדם גם יותר מדי מתלהב ללכת לעשות משהו. הגאון מווילנה, תלמידו, רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום. הגאון מווילנה, תלמיד שלו חיים מוולוז'ין, ענק שבענקים. הוא בא בהתלהבות לרב, לגאון מווילנה, הרב, אני רוצה לפתוח ישיבה. אז הוא אמר לו, לא, לא, אל תפתח. הוא התפלא, הוא היה בטוח שהרב התלהב. אז הוא הלך. אחרי תקופה, בוא נגיד שנה, הוא חוזר לרב, אומר לו, הרב, אני רוצה לפתוח ישיבה, אמר לו, תפתח. אני לא מבין, אז באתי, אמר. הוא אומר, אז באת יותר מדי בהתלהבות. יותר מדי בהתלהבות, זה, לא. עכשיו באת מתון עם שכל, עכשיו זה בסדר. אתם יודעים, יש אנשים שחושבים שהם מיותרים, שהם ענווה פסולה. אז אמרתי לכם, יש איזה ממרה של איזה אדמור, נראה לי זה, שעשו עליה גם שיר. היום שבו נולדת, זהו היום שבו החליט הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לעולם להתקיים בלעדיך. אתם יודעים איזה מילים אלה? אין מיותר בבריאה. קחו את זה בתור דבר ברור לחלוטין. אצל ברור עולם אין דברים מיותרים. ברור עולם הרי הוא הכי מדויק שבעולם, והוא הכי ישר, ואין שום זליגה, זה לא בני אדם. יש רופאים שאומרים ש... כן, הם עושים ניתוח, אתם יודעים באיזה זלזול. הבן שלי, השם ישמור אותו, יונתן, אז הוא היה בן 15 או 16, והוא היה לו כאבי בטן, ואמרו אולי פנדצית, והייתי טוב בבית חולים. לא אעריך לכם, אז... רצו לעשות לו ניתוח. ובדקתי, אמרתי, חבר'ה, זה לא נראה לי פנדצית, אין לו חום. אין לו זה... באולטרסאונד לא גיליתם כלום, על מה אתם רוצים לעשות? תשמעו את ההתייחסות של הרופא. הוא אומר, תשמע, במילא זה חלק שלא צריך אותו, אז הוצאנו, זרקנו. כבר הבנתי שאני נמצא בבית מטבחיים. אמרתי לו, חמודי, אני הולך הביתה. נסעתי הביתה. הוא מתקשר אליי, לאוטו, הוא אומר לי, תדע לך, אין לך אחריות. אתה לא אבא, אמרתי לו, בגלל שאני אבא, יש לי אחריות, ברחתי ממכם. ובאמת, לא היה לו שום דבר, סתם. אז מי שחושב שיש בבריאה משהו מיותר, אין בבריאה שום דבר מיותר. אם זה התחול, ואם זה התוספתן, כל דבר צריך. זה שאתה לא מבין מה זה, דפקט בראש שלך. אבל הקדוש ברוך הוא לא בורא שום דבר מיותר. אני סיפרתי לכם, אני פעם שאלתי, יש לי תלמיד ביהוד, הוא חונאי בחסד עליון. כולם רוצים, היו רוצים רק להגיע אליו. ממש, זה משהו לא יאומן. בן אדם שכישרוני בעניין, זה, הוא חי את הרכב. אז פעם שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד לי, זה היה בזמנו, שהיה... אמרתי לו, תגיד לי, בשביל מה... בזמנו היה, מי שזוכר, פעם מכוניות היו מתחממות הרבה. זה היה מחלה של כל המכוניות הישנות. היית רואה מכוניות בצד עומדים, בשורות. לא היה חום כמו היום. בשורות עומדים מתחממות. טריומפים וכל מיני. אז אמרתי לו, תגיד לי, בשביל מה מייצרים בכלל את הטרמוסטט הזה שהוא יוצר בעיות? הרבה פעמים הם מוצאים טרמוסטט וזהו, אותו נוסע. כי הטרמוסטט איך הוא בנוי? הטרמוסטט למעשה עומד בין המשאבת מים לבין הרדיאטור, וכשהוא מקבל את המים, כדי להעביר לרדיאטור, כדי להכניס למנוע, אז יש לו שם בימיטל, זה קפיץ כזה שעובד על חום וקור. בחום הוא נפתח ובקור הוא מתכווץ. אז כשהוא מתכווץ למעשה הוא סוגר את הפקק ולא עוברים מים. ואז המנוע מתחמם, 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 הבימיטל מקבל את החום, הוא נפתח, עוד פעם זורם מים, מתקרר, עוד פעם נסגר, ואז הוא שומר על רמה של 70, 80, 90 מעלות, כל אוטו לפי הרמה של הטרמוסטט ששמו לו. וכבר מלא מכוניות, היו מתקלקלות בגלל זה, מתחממות, אז מוצאים את הטרמוסטט, זורקים ונוסעים. אז אמרתי לו, תגיד לי, בשאלה טעם, בשביל מה מייצרים את הטרמוסטט הזה, מושג בלגנים? אז אמר לי, קודם כל, תדע לך, שטרמוסטט זה מחויב במציאות. אוטו שנוסע על מנוע קר, זה לא טוב למנוע, האוטו אוכל הרבה יותר דלק. אתם יודעים, שמנוע קר אתם מרגישים את זה. מנוע אוכל יותר דלק, והאוטו גם לא עובד נכון, המנוע מזייף. ודבר שני הוא אמר לי. אומר לי, כשאני התחלתי ללמוד מכונאות, שאלתי את השאלה שאתה שואל אותי, שאלתי את המאסטר הגדול. אתם יודעים מה הוא אמר לי? תקשיבו טוב, רבותי, אם על בני אדם אומרים דברים כאלה, אז מה תגיד על הבורא? אמר לי, תתאר לעצמך, הוא אומר לו, המאסטר שם של המכונאים,
תאר לעצמך עכשיו חברת סוברו, מי שזוכר אז סוברו, זה היה האוטו הכי נמכר בשוק, כל אוטו שני זה היה סוברו. תאר לך שיש חברת סוברו שמוציאה בשנה, בוא נאמר, 10 מיליון מכוניות, 15 מיליון. בוא נאמר שהתרמוסטט הזה עולה רק שקל. שקל, לא יותר. זאת אומרת שאם הוא שם בכל רכב תרמוסטט אחד, כמה זה? 15 מיליון. זה הרבה כסף. הוא לא מסתכל על זה על יחידה. מסתכל עכשיו על 15 מיליון כאלה. הוא היה שם 15 מיליון סתם? ודאי שלא, נכון? ואם הוא בכל זאת שם סימן, שצריך. שמעתם תשובה? תשובה של מכונאים. רבותיי, תגידו לי, הקדוש ברוך הוא שדבר שמו מתנהל לעד, שאצלו הכל מדויק, הוא היה שם לך סתם עוד חתיכה, אני יודע מה, אולי עוד חתיכת אוזן פה, או חתיכת אף פה, עוד איזה עין של ציפקלופ כאן באמצע. זה מה, עוד גוף שלך מדויק, תראה איזה יפה אתה, תראה איך אתה מסודר, תראה איך האוזניים יפה בצד, אף למעלה, הכל מסודר, תראה איך שהשיניים האלה, השפיציות האלה, שהן נקראות ניבים, הם עומדים לך פה, היית נראה כמו אריה, הכל מסודר, תראה איזה יופי, חותכות, ניבים, תוכנות, מי סידר את זה כל כך יפה? הוא השתבח שמו, התעלד, יש לו חס ושלום טעויות, זה חולה נפש, מי שאומר דברים כאלה. רבותיי, תדעו לכם, ואם כך, בגוף שלך, גם בבריאה עצמה, אין שום דבר מיותר. ידוע המדרש, שדוד המלך פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, יש לי שלושה דברים שאני לא מבין אותם. למה בראת בעולם משוגעים? למה בראת בעולם עכביש? אני לא מבין. למה בראת הצירה? למה צריך את השלושה האלה? מי צריך משוגעים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, בעולם שלי אין שום דבר מיותר, אבל חייך, שאלת, חייך שאתה תצטרך לשלושתם. טוב, מה היה? יום אחד דוד המלך נרדף על ידי שאול, הוא נכנס למערה, ושאול עוד שנייה מדביק אותו, הוא הורג אותו. שאול נכנס למערה, מתפלל לשם, בא עכביש, סוגר את המערה בקורים, שאול מגיע, רואה מערה, רואה שיש קורים. אומר, אם דוד היה עובר, זה היה נקרא. אם זה לא נקרא, סימן שאין פה אף אחד, ואז הוא הלך. אמר לו, ראית? הקווי שלי הציל אותך, ואתה שאלת למה הוא נברא, אוקיי. אחר כך עוד יום אחד דוד המלך מגיע למערה שבה היה יושן שאול המלך, והשומר שלו זה היה אבנר בנר, שר צבא, וגם הוא נרדם. דוד נכנס, לקח את ספחת המים של שאול כדי להראות, לא הייתי לידך, הלכלתי להרוג אותך ולא הרגתי אותך. אבל כשהוא בא לזוז, אבנר בנר היה יושן, הוא הוריד את הרגל על דוד המלך. חז"ל אומרים שאבנר בנר, הכוח שלו היה כל כך חזק, הגבורה שלו, הרגל שלו להרים אותה, זה כמו להרים עמוד משי ששוקל 10 טונות. בוא תנסה להרים את הרגל של אבנר, עכשיו אתה נעול פה, עכשיו שהוא קם הוא רק אותך, מה עושים? הוא מתפלל לשם, העולם שולח צירה, עוקצת, לאבנר בנט את הרגל, הוא מרים את הרגל ודוד יוצא. מה לא ראית? עכביש צריך? צריך. צירה צריך, צריך. שמה צריך משוגעים? דוד המלך יום אחד הולך לאחיש, בעובר בגת, תופסים אותו, מביאים אותו לאחיש מלך גת, שהוא היה אויב גדול של שאול, ומביאים אותו אליו ואומר לו, מצאנו את דוד המלך, האויב שלך. עכשיו, אחיש מלך גת, אשתו משוגעת, והבת שלו משוגעת. שתיהם פלו פיות מדאורייתא. מח שלהם מסובב. עכשיו זאתי צועקת משם, מהגג, והבת שלה צועקת, עכשיו דוד קולט, אם יודעים שזה הוא הורגים אותו. אז היא אמרה, אז דוד עשה, אמר להם, החסר משוגעים אנוכי, ואתם את המשוגע הזה? זה דוד, דוד זה גאון, חכם, מלך, אתם השתגעתם, זה משוגע, ואתם להיות משוגע שהוא יהיה המנצח שלהם, תקחו אותו מפה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רואה צריך משוגעים? בטח צריך משוגעים, אם לא איך היו יוצאים מהצבא על צעיף נפשי, תגיד לי. מה לא צריך משוגעים, מה היו עושים? איך היו משתחררים? אז צריך משוגעים בעולם הזה. אבל אתם צריכים לדעת שאין דבר מיותר בבריאה. תכניס לראש שלך, בבריאה אין מיותר. כמו שאדם ולו הפשוט ביותר, לא עושה בדרך כלל דברים מיותרים, בורא עולם עושה דברים מיותרים. עכשיו תסתכל על הבריאה. בתוך הבריאה הזאת בורא עולם ברא אותך. ברא אותך, ראובן, שמעון, דוד, איך שקוראים לך. תדע לך, ביום שברא אותך הקדוש ברוך הוא, ביום שבו נולדת, הוא היום שהחליט הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לעולם להתקיים בלעדיך. אם אתה תכניס את זה לראש שלך, אם את תכניס את זה לראש שלך, אם ילד יכניס את זה לראש שלו בגיל קטן, יהיה לו כבר תוכניות אחרות בחיים שלו. הוא יאמין בעצמו והוא יבין שכל העולם כולו יכול לעמוד עליו בצדיק יסוד עולם. זה רבותיי מסר אדיר, אדיר לכל בן אדם. אם אדם ייקח את המסר הזה איתו בחיים ויבין, העולם עומד עליי.
כן, כן, תהיה גאוותן, אח שלי. העולם עומד עליי, אם אני לא פה, אין כאן כלום. ואם אתה רוצה לראות מי אמר את זה, אדם ענב מאוד, ממש אחד הענבים הגדולים. מי היה? הלל הזקן. הגמרא במסכת סוכה אומרת, הלל הזקן כשהיה מגיע לבית המקדש, היה אומר, אם אני כאן, הכל כאן. אם אין אני כאן, מי כאן? מה? הלל, ככה אתה אומר, אם אני כאן, הכל כאן, אם אני... נה, זה יומרני קצת, מחילה, כבוד הרב, הלל. איך אתה אומר דבר כזה? רבותיי, ירדין רצה להגיד לך, אם אני כאן, הכל כאן, ואם אני לא כאן, מי כאן? הוא רצה להגיד לך ככה. יש משל. מה המשל אומר? היה בית כנסת, היה יש כמה בתי כנסת קרובים אחד לשני. אחד של עשירים ועוד שתיים של תפרנים, בין להם כסף. וכל שנה, הבית הכנסת של העשירים, בחג שמחת תורה הרוקדים, שמו שם חבית מלאה יין. עכשיו, כל באמצע הריקודים, לוקחים כוס יין, שותים, ורוקדים, חביבי, על הכיפק. ככה, כל שנה. הבית כנסת השני, תפרנים אין להם, כלום, יש אותי מים. אבל הוא ראה, מה יהיה איתנו? גם אנחנו רוצים שתות יין. אבל אין כסף, מה נעשה? הלכו, עשו טבלה. נתבו את השמות של כל המתפללים, ראובן, כהן, שמעון, לוי, וכן על זה הדרך כתבו, כל אחד בתורו בשבת, אתה בשבת בראשית, יש לנו חבית באמצע בית הכנסת ניצבת, בשבת בראשית אתה ראובן שם בקבוק אחד של יין בתוך החבית. פרשת נוח אתה שם, פרשת לך לך אתה שם, ככה עוברים שבתות, ועד שמחת תורה, כשסיים את התורה, חבית תהיה מלאה, חבית חבית ולה בריך. יופי. והם מבסוטים, השנה הולכים לשתות עם מים. יין, הולכים לשתות יין, מה, זה בעד תורה, וואלה, גם אנחנו, למה רק להם מגיע, השירים הקבצנים האלה, הנה, בבקשה גם לנו יהיה. הגיע שמחת תורה, וכולם מחייכים, מחכים לפתיחת ההיכל, אבל גם מחכים לפתיחת החבית. אני רואה מה יוצא משנה. וואי, השנה רוקדים, אחי, חברך על הזמן. פתיחת ההיכל, 50, 100, 150, עדיין, זכה. פתיחת החבית! פותחים את החבית, והבורק אין בו מים, נחשים והקרבים יש בו. פותחים את החבית, מה יש בפנים? כל החבית מים. איך זה יכול להיות? מישהו גנב? מי זה הגנב הזה? חמים יתפוס אותו? מי זה? יבח שמו? תפעילו את המצלמות. הבנתי אף אחד לא גנב, כולם שם היו גנבים. אתם יודעים מה הראשון אמר? הראשון אמר למה שנעשים מיין. בואנה אני אשים בקבוק מים, מי ירגיש בתוך חבית שלמה של 100 ליטר בקבוק אחד מים? בא השני, אמר, למה שאני אשים יין? אני אשים מים, אני עוד אזכה אותם, אני מתיק להם את הדינים. מה אתה, השתגעת, יש בזה עניין לפי הסוד. וכל אחד שם מים, מה בסוף היה? כולם שמו מים. רבותי הגמרא אומרת, כדרה דשותפי לחמימה ולקרירה. אתם יודעים מה הפירוש? כדרה של שותפים, גרים ביחד שני שותפים בבית, אף פעם אין להם במקרר לא מים קרים ולא מחם מים חמים. אתם יודעים למה? כי ראובן אומר, שמעון בטח שם, ושמעון אומר בטח ראובן שם, ומי שם? אף אחד לא שם, אף אחד לא שם, אין שם כלום, למה? כי כל אחד שמח על השני, כשאתה תדע שאין אף אחד בלעדיך לעשות, תדע לך הכל יעשה, זה אומר הנה לזקן, אני רוצה ללמוד אותך בן אדם יסוד, אתה פה תהיה גאוותן, בקטע של עשייה, אם אני כאן, הכל כאן. תדע לך, אם אני לא יעשה, אם אני כאן, הכל כאן, אני עושה הכל, לא סומך על אף אחד. תדע לך, ואם אני לא כאן, אין כאן. שום דבר לא יהיה. שככה יקרה רבותיי, אתם יודעים מה יהיה בעולם שלנו? וואו. כולם יעשו את מה שהם יכולים לעשות, ואף אחד לא יסמוך על השני? איזה יופי של עולם. איך אומרים? זה שמח על זה שייתן עני לאכול, וזה שמח על זה, בין כך ובין כך הוא נפל בין הכיסאות, מצאו את העני מת. מה אתה לא אכלת אותו? מה אתה לא אכלת אותו? אף אחד לא אכיל אותו. תהיה אתה ראשון במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. רבותיי, אובדנות מחשבתית זה הדבר הכי נורא שיכול להיות על האדמות. אובדנות מחשבתית זה הדבר הכי נורא על האדמות. אסור לאדם להגיע לאובדנות מחשבתית. אתה חייב תמיד להיות עם מורל הכי גבוה בעולם. קחו עכשיו את החיילים שלנו בצבא, כן? קחו את החיילים שלנו בצבא אחרי המאורע הנורא הזה שהיה השבוע. אני משתגע מהדברים האלה, אני אומר לכם, אני אין לך כוח לשמוע, באמת, אני מעדיף לסגור את העיניים ואת האוזניים ולא לדעת. מעצבן אותך ברמות שאתה אוכל את עצמך. חייל, עוזב את אשתו. חייל מילואים, עוזב את אשתו. עוזב את הילדים, עוזב את הבית. מוסר את חייו, שם את חייו נפשו בכפו. ומה הוא מקבל בתמורה?
למה הרבצת למחבל? זה מחבל נוחבה, זה לא סתם, זה מחבל קדוש. נכנסת לגעת בו. אל תגיעו במחבלי, או במדרובי, אל תראו. אני לא מצליח להבין מה הולך כאן, אתה יודעים, זה מטורף. הוא התלונן שעשו לו משהו. אני אמור להאמין לו? וגם אם עשו לו משהו, שיגיד תודה, זה צריך להוריד לו את הראש עם טוריה. אני לא מצליח להבין מה הולך כאן, רבותיי, זה פשוט לא יאמן. מגיע מצח. מצח. אתם יודעים מה זה מצח? זה עזות מצח, לא יותר מזה. וזעזע, הם באים רעולי פנים. הם באו לתפוס את אחרוני הפושעים במדינת ישראל, אתם מבינים? מה? הוא נגע... איך הוא חי בכלל? אני לא מבין. והכי מצחיק, שמעתם את הבדיחה? מצלצלים מהצבא למחבלים בעזה לשאול אותם אם יש להם תלונות על מה, אם מישהו פה עשה להם משהו בצבא הישראל, בכלא הישראלי. שמעתם? מצלצלים אליהם. ובואו, בואו, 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 בואו נגיד לשיטתם, כן? נגיד אולי אם מישהו עשה משהו, באמת זה לא בסדר. אין דבר כזה, כן? מה נראה לך שמחבל יגיד? לא, וואלה, היו שדר, היו מסוים. היו, באמת, היה מלון חמישה כוכבים, וואלה, אוכל טוב. היה לנו נוף מצוין בחלון, וואלה, היה... מה הוא יגיד? רבותיי, תגידו לי, איפה אני חי? אני אומר לכם, אם לפני 10, 20, 30 שנה, אני מספר לאנשים כאלה דברים שיקרו פעם, הם אמרו שאתה מטורף. לא יכול להיות. רבותיי, אדם נותן את חייו ובדיוק קבל כזאת צצה לפנים שלו. איזה מורל יהיה לו לעשות פעם משהו בחיים שלו? איזה מורל יהיה לו לשרת את המדינה, הוא לא יודע מה לעשות? על מה? שבסוף יעלילו עליי וישימו אותי, על מה? יחקרו אותי בביזיון, מה הולך כאן? תגידו לי. מה קורה כאן בעולם הטורף הזה? מה קורה בעולם המשוגע הזה? מה, לאן אנחנו נגיע? אבל זה משליך אלינו, רבותיי, אבל אני אומר לאותו חייל, אח שלי, אל תיבהל מאף אחד, אתה עושה טוב, תמשיך לעשות טוב. יש לך מורים מסביב שמשגעים אותך, לא יבוש מפני המלעיגים עליו בעבודת השם. רבותיי, נדע לעצמנו, הרבה פעמים, למה אני מספר את הסיפור הזה? עלינו, הרבה פעמים עשית מעשים טובים, באמת בנית איזה שיעור טוב, מהלך טוב, ובא מישהו וביזה אותך ליד כולם, זאת אומרת שאני תורם את עצמי, זה מה שאני מקבל, אל תיכנע. סע. סע. ידע לך תמיד שמישהו עושה דברים טובים, אוהבים ככה, תמיד. על משה רבנו כמה צרות, כמה עשו ממנו, כמה שיגרו אותו דדן באווירם, תגידו לי, כמה קורח הגיע, כמה... אני צריך להיות מונע לפי תכתיביהם של אנשים בציוד. ההצלחה העיר הפנים, הצלחתי לעשות דברים, למה שאני לא אמשיך. הוא אמר משהו. אח שלי, אותי לימדו כשהייתי ילד, הכלב נובח והרכבת נוסעת. תמשיך לנסוע. הם יראו ויבושו. הם יחזו ויקלמו. תדע לך, אנשים שצחקו על אנשים שעשו דברים טובים ואלה לא שמו לב והמשיכו, בסופו של דבר אלה היו למעלה ואלה למטה, ואז הם התבזו כבר מעצמם. לא עוצרים בחיים בגלל אף אחד. אתה יודע שמעת שאתה עושה טוב? מה אכפת לך מה אומרים האחרים? רבותיי, בואו קחו את הדוגמה הכי פשוטה. בן אדם רוצה להיות חרדי. בן אדם מתחזק. מה התגובה של הסביבה היום? מה התגובה של הסובב? של אנשים בעבודה, בשכונה, מה נהיה את הדוס? אז מה, בגללך אני לא אתקרב לאבא שלי? בגללך אני אבוא בביזיון לעולם הבא? למה אתה תבוא צנגר עליי? אתה בעצמך תהיה בגיהנם. מה אני... מה? לא הבנתי. אז הוא אמר, הוא יגיד יום, יומיים, שלוש, והוא יסתום את הפה שלו בסוף. אבל בסוף הוא יקנה בך. בעולם הזה הוא בעולם הבא. בעולם הזה הוא בעולם הבא. כל גדולי דורות רבותיי עברו השפלות, עברו בעיות, עברו זה, אבל הם לא שמו לב רבותיי למלאגים עליהם בעבודת השם. הם הלכו והתעלו ותראו לב איזה פסגות הגיעו. כולם באו לנשק את הרגליים שלהם. כולם באו לנשק להם את הרגליים ואת הידיים שלהם. אתם יודעים, אני... אחים שלי, אמא שלי, פרד דמי עני השלום, אחים שלה, בזמנו, כולם היו חילונים, איך עברו את תשובה, השתבח שמו לעד זכו, אבל היו חילונים, והם רבו והתבקחו עם אבא שלי בזמנו, שלא יעיז לסלוח את אחי הרב דניאל ללמוד בישיבה, כי המצב לא פשוט, ואז היה מיתון, הוא צריך לעבוד להביא כסף הביתה, ואבא על אבא שלו אמר לו, בני, יש לך רצון לעבוד את השם, ללכת לישיבה, לך אני איתך, כולם צעקו על אבא שלי,
היו מסתכלים עליי גם ואומרים, למה אתה הולך לצבא, למה אתה הולך לעבוד, למה אתה לא עושה כסף אבל בסופו של דבר מתי כל אלה היו מגיעים לשיעורים שלי ושיעורים של אחי ומכבדים אותך מכאן ועד לשמיים. בסדר, אז פעם הם דיברו, תן להם, הם לא מבינים, אני מבין אותם. הוא לא מבין מה תועלת יכולה להיות בתורה, מה הוא מבין מהחיים שלו. את מה שלימדו אותו, זה מה שהוא משנה, הוא מוציא מהפה שלו מה שמכרו לו, את אותם טוטים רקובים שמוכרים לו בתקשורת, לא יודע מה החיים שלו. אבל אחרי שהוא רואה מה זה תורה, אחרי שהוא מבין מה זה רב, הוא רואה את הכבוד שלו מוחשים לרב, הוא רואה את הידיעות שלו, הוא רואה את החוכמת חיים שלו, הוא רואה איך הוא הצליח בחיים שלו, עם אשתו ועם הילדים, ואיך הוא ברוך השם גם במסחר שלו, יש לו דירה, יש לו חיים, הוא מסודר, הוא לא בחובות. בוא נה, תראה איזה יופי. תראה איזה יופי, תראה איך הוא מצליח. תראה איך הוא מצליח. בניגוד לכל שכל. רבותיי, אני חוזר ואומר לכם עוד פעם, אין היגיון ואין שכל לזה שהאברכים הם קונים דירות הרבה יותר מאנשים חילונים עובדים. רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. אברכים שלא עובדים, לומדים, יש להם הרבה יותר כסף מחילונים שעובדים. הרבה יותר הצלחה מחילונים שעובדים. זה... דבר איתו על דירה, איפה הוא ואיפה זה, וזה, למה? כי הם יודעים שאין דבר כזה לבטלה, ואם השם נתן לי כסף צריך לשמור עליו. אז זה לא מבזבזים, אני אומר, אנשים חיים, וואלה, אם היה לי חצי מהכסף שלהם, אני לא צוחק אתכם, ברמה שאני חי, בצורה שאני למדתי לחיות ולימדתי את הילדים שלי לחיות, לדעת לחסוך כסף, לדעת לא לבזבז סתם, אם אני הייתי מרוויח כמוהם, היום היה לי רחוב שלי. לא בית, לא בניין, רחוב היה שלי. אני רואה לך אנשים חיים, אני משתגע. מרוויח 50, 60, 70 אלף. רואה לך, תשמע, זה לא מספיק לי. מה, אתה מתקלח עם דולרים כאילו, אחי? מה, לא יודע. מה, אתה סתום? מה עובר לך בשכל? אני לא מצליח להבין את זה. לא מצליח להקל את השטויות האלה. אתה רואה? אתה מסתכל על הבזבזנות שלהם. כך, 100, 200, 300. אני מכיר מישהו, אומר לי, הרב, אם אני יום עובר עליי, שאני לא מבזבז 1,000 שקל, זה היום הקטן שלי. אין, כל יום זה לפחות, אני לבד, בלי אשתי. 1,000 שקל. אם אני יוצא יציאה עם אשתי, אומר, זה 1,500-2,000 ביום. תעשו חשבון רבותיי, 30 יום זה כבר 30,000 שקל, אני עוד לא אמר בוקר טוב. איפה בתי ספר, איפה המעונות, איפה... זהו, בחודש זה 50-60,000 ככה, בלי למצמץ אף, בלי להניד אף. בזמן שאנחנו רבותיי נכנסים למכולת חושבים, זה לקנות, לא לקנות, כל דבר מחושב. יש אברכים רבותיי במכולת הזאת, הוא קונה את הדבר הזה, שם המוצר ההוא יותר זול, הוא הולך למכולת השנייה. כל דבר הם חושבים. הוא מרוויח קצת כסף, אבל חשבון פרנסה, חישוב פרנסה חצי הוצאה. חישוב הוצאה חצי פרנסה, אומרים חכמים. אתם יודעים מה זה? החישוב של הפרנסה של ההוצאה שלך זה חצי פרנסה. כי כשאתה מחשב מה לקנות ומה לא, אז נשאר לך משהו ביד. אבל בזבזן רבותיי גם מרוויח 100,000, 200,000, לא יהיה לו כלום ביד. כי גם 100,000 נגמר. גם 100,000 נגמר. אז אני אומר רבותיי, שאם אדם יש לו סדר בראש שלו, סדר בראש שלו, והוא יודע איך לחיות, אז תסתכל איך העולם נראה. תראה איך נראים בני תורה. החיים שלהם מחושבים, הם לא רצים לקנות כל דבר, הם לא מתלהבים מכל דבר, לא קונים מותגים, לא שטויות. חיים עם שכל. חיים עם שכל, חיים עם מחשבה, חיים עם כיוון. וזה רבותיי באמת, ידעו לכם, זה משהו שאנשים לא יכולים להכיל אותו. לא יכולים להכיל אותו, ויש שנאה לחרדים. איך הם לומדים תורה והם מצליחים? זה לא מסתדר בשכל. רק מה? כנראה דתי גנב, איפה יש להם כסף. אף שלי לא צריך לגנוב שיש כסף. צריך ברכה, ברכת השם איתה עשיר. אתה יודע מה יהיה ברכה? השם נותן לך, מאיך רשי אומר, אוכל מעט ומתברך ומאב, זה נקרא ברכה. לא צריך הרבה, ברכה זה רבותיי מטבע אחד, אבל יש בו ברכה. הכל מתברך, הכל מצליח. יש אחד אחר בר מינן, יש לו מהרה. הגמרא אומרת מהרה, מהרת השם בבית רשע זה רצין בן רמליהו. היה אוכל ואוכל ואוכל כמו סוס ולא שבע. בטן רשעים תחסר. הלו, תדע לך דבר אחד, לא כמויות, לא. סדר בראש. סדר בראש, סדר בראש, תדע לך, חישוב הוצאה חצי פרנסה, תדע לך זה יסוד, ולא מסתדר להם בראש איך זה יכול להיות, איך אתה חי, אח שלי, אתה חי בדפוסי חשיבה לא נכונים בכלל, אתה לא חושב על מה שאתה מכניס את היד לכיס, מה שיוצא ולא מעניין אותך,
אבל זה לי כסף, מה הכסף הולך, כסף. אנשים מוצאים כל מיני מילים. מה אתה מקשקש? רש"י אומר, אדם שזרוק כסף שהשם נותן לו, הוא נקרא שהוא אחד כזה שהוא מזלזל בברכת השם. איך הוא קורא לזה? הוא קורא לזה שהאדם הזה הוא כפוי טובה. השם נותן לך משהו, למה אתה זורק אותו? נתן לך כסף, תשמור עליו. אין לך, אין, כאילו, אין מחר. אין מחר, הלאה. קדימה, תהיה חכם. והם כל הזמן במרדף אחרי הדתיים. הדתיים ככה, בדתיים ככה, צו לבחורי ישיבות לצבא. אז מה אמרו? ישלחו צווי גיוס לבחורים שפחות לומדים. אלה שלומדים טוב לא ישלחו להם. באה הרבנית הגדולה ביותר בדור, גדולת הדור, דור באנגלית זה דלת, היא גדולת הדור, כן, או שהיא גדולת תחנת דלק דור, אני לא יודע, קוראים לה גלי מערב מיערה. איזה שם, זה נשמע כמו שם של ערבים. בחיים הייתי מאמין שזה שם יהודי. מיערה. מה היא אומרת? לא, זה לא שוויוני. כל החרדים, גם הילדים שהכי לומדים, כולה לא צבא. באמת? אנחנו כבר באים. מה אתם חושבים שבאמת עכשיו אחרי שבאת הגיעו לצבא? הרב יצחק יוסף, כל גדולה דורציו, אף אחד לא הולך לצבא, גם לא לצו הראשון. פעם עוד היינו באים לצווים, מהיום אף אחד לא בא. בואו תקחו את כולם לכלא. רק תכינו לנו חמין, תכינו לנו קיגל, תכינו לנו גפילטה פיש עם גזר למעלה, כיפה סרוגה, אני חושב. תכינו לנו, אנחנו זה, יש כאלו אוהבים גם כן, חריימה, קוסקוס, אני אוכל רק הרב לנדה, כן? תכינו, בקיצור, תתכוננו שלא יישאר לכם כסף לאכול, רק להאכיל את החרדים. ואם אני שוכח אתכם חסידי גור, אח שלי, מבלבלים את המוח, מה אתם חושבים? אם פעם הרבנים שיתפו איתכם פעולה, הייתם צריכים לנצל את זה. היום נסגרה הדלת, תדעו לכם, התהפך העולם, שום בחור ישיבה לא יתקרב יותר למוסדות שלהם, לא לצו הראשון. זה מה שאתם רואים פה בזה, בתל השומר, לשכת גיוס לחרדים, איך זה נקרא? בייניש, בני ישיבות, בייניש, בייניש. חבר'ה, זה יישאר מתנה לדורית בייניש. זה בשבילה. ביום מהיום אף אחד לא יהיה שם יותר. אם היה להם פעם איזו תצוגה שהגיעו ובאו נתנו דחייה, הסרט הזה נגמר. רדיפה של ממש. על מה? אתם לא צריכים אותם לכם להתעסק, מבלבלים את המוח, שאני מסתדרתם, הכל בסדר, קשקושים. אני אספר לכם משהו, תשמעו את הרדיפה של הדת, אתם לא מאמינים עד היכן. יש לי אחד התלמידים שלי, שגדל אצלי מאז היותו ילד. הוא נשוי היום וברוך השם הוא עובד, ברוך השם בחור מצליח, והוא בכל שנה אוסף את המעשרות שלו, ובכיפור הוא מתפלל איתנו, ואז הוא קונה כל מיני דברים בכל המעשרות של כל השנה. אז יוצא לו שהוא מחלק את זה לתשלומים, זה אני יודע מה, הוא נותן לישיבה 1,500, 2,000 שקל לחודש. מחלק את זה. קשור אליו במס הכנסה, תקשיבו טוב. שלום, ראינו שאתה תורם לארגון קרבנו, סכום גדול מאוד. תגיד, אתה מקבל מהם איזושהי טובת הנאה? מה? כאילו, מה אני יכול לקבל מהם? אומר, ספר, מה הם יביאו לי? כי ברכה, מה? לא, לא, זה ללא תמורה, זה תרומה ללא תמורה, או... אומר, תגיד, אני לא מבין, זה תרומה, לא הבנתי. אז תביא לנו מהם אישור שזה תרומה ללא תמורה. הוא לא פרייר, הוא בן אדם שיש לך. אז תגיד, אני לא מבין. הרי אני עושה את זה כבר שנים. למה דווקא השנה את שואלת אותי את השאלה הזאת? בגלל שהחלטתי לרדוף את הדתיים? לא, מה פתאום? אז הוא אומר, תגידי, בשנה שעברה למה לא התקשרתם אליי? ותגידי לי, אני רוצה לשאול עוד שאלה מעניינת. אם הייתי תורם עכשיו לויצו, לנעמת, לפסלים בישראל, ארגון הגרביים בישראל, מה את אומרת? היית מצלצלת לשאול אותי אם זה עם תמורה ללא תמורה? אני יוציא את זה לתקשורת. אדוני, אני לא יודע למה אתה עושה בלגן, שכון מה ביקשתי ממך? אין לי תשובות בשבילך. בטח שאין לך תשובות בשבילי, כי את יודעת שכל התשובות הן בינגו. כי אתם רודפים את הדתיים. הם רוצים להגיע למצב שגם מי שתורם כבר לישיבה, גם הוא לא יתרום. אתם מבינים? לקצץ ולקצץ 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 ולקצץ. היי, טיפשים, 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 לא מבינים מה מחזיק את המדינה הזאת. לא מבינים מה מחזיק פה בניסים אותנו, רבותיי. אתם יודעים, השתבח שמו בדיין לעד, ישראל כבר שנים ניסתה להניע,
ואתמול הצליחה להניע. ברוך השם. התנאה הייתה מוצלחת. איזה עניע. ומצאו אותו, ברוך השם, בכל מיני מקומות. הוא נהיה פזר גדול. הוא התפזר, ברוך השם. וגילו שברוך השם גם מוחמד דף, התנדף. גם הוא הלך. וגם איזה חמור אחד שם, השכן של נסראללה, בקרוב ייקח אותו הלאה גם כן, תמזרו בזה. וגם זה, השתבח שמולד, וחברים שלהם שלא ילכו לבד, מסכנים, זה בעיה, זה משעמם מאוד למות לבד. אז הם עשו זימון, ומתו ביחד. עכשיו כל העולם רעש. מה, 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 מה? עכשיו הם אומרים ככה. גם איראן, גם מהעיראק, וגם אשור נלווה עימן, גם תימן. יזרקו עלינו קובנה, חכו. אנחנו הולכים לקבל פה מטר של קובנה וג'חנוני, ואל תשאלו מה. הם זרקו עם חוטים, אבל זה תימני, הוא חייב להחזיר את זה חזרה. זה חוזר. כן, וגם התימן, וגם לבנון, וגם, אל תשאלו, רבותיי, כמה חזיתות שולחים, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. מי זה העם הזה? ואתם יודעים, הצבים יש להם בגוף, הוא מגרד להם הגוף. מי זה העם הדודניק הקטן הזה, שמנעיז ככה לשגע את כולם? לכו ונכחידם ולא נזכר שם ישראל עוד. מי מגן? תגידו לי אתם. רבותיי, מה הבעיה שלהם? שנייה, שנייה אחת, לפי שכל, לא לפי היגיון, לא לפי מציאות. כי השם איתנו, שנייה אחת, רבותיי, הם באים, אוי אוי אוי. אתם יודעים למה הם לא באים עכשיו? לא, שבעה, אני צריך להגיד קדיש, והם עושים עינוי נשמתו. אני מוכן ללמוד לעינוי נשמתו בעזרת השם מדבר. תהיה נשמתו צורה בצורה מפתחות, עם מה חייס בו. אני מוכן. אבל אני אשאל אתכם שאלה אחת פשוטה. למה הם לא באים עכשיו? בשנייה הזאת, למה בתורה גם לא באו? תדעו לכם רבותיי, האומות פוחדים מאיתנו פחד מוות. והצבא שלנו מבולבל והמדינה מבולבלת, שחושבים שפוחדים בגלל הכוח שלהם. הם כולם יודעים מי זה אלוקים. והם רואים בעיניים שלהם, זה גמרא מפורשת, הם רואים בעיניים שאנחנו עם שאין בו שכל ואין בו היגיון. וזהו זה. אז אני צריך עכשיו להתחיל לחשוב מה, מו ומי ולמה. אני לא צריך לחשוב כלום, צריך לחשוב רק דבר אחד. איך אני בונה את היהודי שבי, ואיך אני יכול לסגל לך את, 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 את קו היהדות האמיתי שלך? איך את יכולה לסגל לחברתך את קו היהדות שלה וללמד אותה מהי צניעות, מה זה טהרת משפחה, מה זה בית עם ילדים, תלמידי חכמים ויראי השם? זה רבותיי העבודה שלנו. זה כל אחד צריך להבין שיש לך משימה בחיים שלך. אתה לא נולדת סתם. היום בו נולדת זה היום שבו החליט הקדוש ברוך הוא שאי אפשר לעולם להתקיים בלעדיך. רבותיי, חשבונות האישיים מובילים את האדם לאחור. אני רוצה לתת לכם דוגמה. כל חשבון אישי שעשו כל האנשים בהיסטוריה ולקחו את זה לעצמם, זה הוביל אותם בדיוק למקום ההפוך ממה שהם חשבו. אני אתן לכם דוגמה. יהושע בן נון, תלמידו של משה רבנו, כבש את הארץ, 31 מלכים, והיה צריך לחלק את הארץ, והוא מרח את זה על פני שנים. למה? כי הוא ידע שהוא צריך לחלק את הארץ. ואז הוא חילק את הארץ במשך זמן רב כדי שבאמת הוא יאריך ימים. ויהושע מת בקיצור ימים ושנים, 110 שנים. והיה צריך להיות 120, השם קיצר לו 10 שנים מחייו, כי הוא עשה חשבון. הוא אמר, אני אחלק את הארץ הרבה זמן כדי שאני אאריך ימים. זה קיצר לו את הימים. בניגוד למשה רבנו, לא חייש לי מה לדבר על יהושע, מי אנחנו, אבל בניגוד למשה רבנו, רבותיי, פרשת שבוע שלנו, פרשת מתות, אתם יודעים מה כתוב? הכתוב אומר למשה רבנו, צרור את המדיינים ויקיתם אותם כצוררים הם לכם, בנכלם אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם ממוקה ביום המגפה, על דבר פאור בעיר אחרי המגפה. ואז הכתוב מצווה את משה לצאת למלחמה. מה משה עושה? מיד באותו שנייה, משה רבנו הולך ועושה את זה מיד. והקדוש ברוך הוא אומר לו, צרור את המדיינים קדם ואחר תאסף אל עמך. הקדוש ברוך הוא תלה את מיטתו של משה בהריגת המדיינים. שרבנו היה צריך להגיד השתבח שמך לעד, עד שאני לא רק את המדיינים אני לא נפטר. אני אראה את עמוד איזה 50, 60, 100 שנה. היה חי רגיל 200. מיד, אותו שנייה משה רבנו שולח למלחמה. למה? משה רבנו לא עושה חשבונות אישיים. הקדוש ברוך הוא אמר לעשות, אני עושה. אין, אני לא קיים במציאות. אני פה
בשביל הקדוש ברוך הוא. אני פה לשליחות. שליח שחושב על עצמו ולא חושב על השולח, על המשלח שלו, השליח הזה לא שליח, ואת זה למדנו מאליעזר. חזל אומרים, מי שיש לו שליח כמו אליעזר שישלח, אין לו שלא ישלח. אליעזר לא עושה חשבון לכלום. העבד אברהם אנוכי. שמעתם פעם אחד אומר לך, רוצה להציג את עצמו, אומר לך, אני העבד? מתחיל לשיר לך, אני העבד. העבד, עוף מפה, מה אתה עושה פה? אדם שפל, אדם בזוי. תגיד לו, אני המנהל האדמיניסטרטיבי של אברהם אבינו. אתם יודעים? מה הוא אומר? אני עבד. תגיד, אתה השתגעת? אין דבר יותר גדול מזה בשבילי להיות עבדו של אברהם אבינו. זה אליעזר. הוא לא עושה שום גינונים, שום כלום. הוא בא ברור על מה שהוא בא, והוא מדבר ברורות. וזה מה שהוא רוצה, וזה מה שהוא עושה, והוא מצליח בגדול. הוא לא עושה חשבון לכלום. רק לשליחות של אברהם אבינו. אפילו נותנים לו לאכול. לא אוכל עד אם דיברתי את דבריי ביומר דבר. ואז באותו רגע רבותיי, אם הוא היה אוכל, הוא היה מת. כי המלאך, כי בטואל שם לו רעל באוכל. והוא לא אכל. כי הוא אמר, אני לא, זה לא, אתם מכירים, יש כאלה בעלי מקצוע שבאים לך הבית, איך שהוא מגיע, אתה אומר לו קפה, אומר לך, חכה, עוד לא עשיתי משהו שיצדיק את הקפה, נשמה, שנייה, אני אעבוד, יצדיק את הקפה, אני אקח קפה, עוד לא עשיתי, שיהיה משהו שישרה, רק באתי ישר קפה, עוד מעט, עוד מעט. גם אליעזר אומר, חבר'ה, אני באתי לפה שליח בשביל להביא אישה לבת של אדוני, אני עכשיו באתי לאכול מרק, מרק תימני, עם עוף, חכו, תנו לי לדבר, אחרי זה אני אוכל. בטואל שם רעל באוכל. למה? רצה לעכב. אז אמר, נרוק את הדוס הזה, הוא בא עם מלא כסף, ניקח את הכסף, והשתבח שמו רעל. מה עשה המלאך? ושאליעזר מדבר, והוא לא רצה לאכול, בינתיים החליף את הצלחות, אמר לבטואל בכבוד, בטואל אכל ומת. רשי אומר, ויומר אחי אבי אמא, שואל רשי, ואבא איפה נעלם? לפני רגע היה פה בטואל. אומר רשי, בא מלאך והמיתו על שניסה לעכב. גמרנו. בטואל יצא מהמשבצת. הלך יחד עם הניה. גם הוא שם. הלו, אתם יודעים איך העולם שלנו מתנהל רבותיי? מאוד מדויק. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מי שהוא ציר נאמן לשולחיו, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא ימנע טוב להולכים בתמים, לא ימנע טוב, אתם יודעים זה לא ימנע טוב, לא ימנע מנו טוב וטוב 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 והצלחה. איפה אליעזר בן אברהם? מישהו יודע איפה קבור אליעזר בן אברהם? מי יודע איפה הוא קבור? הוא לא קבור, הוא עלה חי לשמיים, חברים. אליעזר קיבל ברכה מאברהם, אבינו עלה חי לשמיים. אחד שעושה כזו שליחות נאמנה, הביתה! איפה פנחס? איפה פנחס קבור? פנחס הוא אליהו, חי לשמיים, הביתה! למה? הוא עשה שליחות הכי נאמנה בעולם, הוא לא חשב על עצמו. אם פנחס היה חושב על עצמו, אולי עושה את מה שהוא עשה. הוא הולך בטוח על מוות. פנחס הלך כאן על שליחות של מוות. אתה נכנס להרוג נשיא שבט, אתה הולך להיות מתוגן. אין פה אפס. הוא לא עשה חשבון לעצמו, אמר אני הולך על מנת למות. הנני נותן לו את בריתי שלום, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו זרוע אחרי הברית כהונת עולם, תחת אשר קינא אלוהיו וכפר על בני ישראל. פנחס הוא אליהו, רבותיי זה אותו אליהו שעלה בסערה השמיים, מביא רכב אש וסוסי אש, וואו, עולה נשמל על השמיים. ומה אומר לו שם אלישע הנביא, רבותיי תקשיבו טוב למילים הבאות, אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו. מה אומרת הגמרא במסכת מועד קטן? מה זה אבי אבי רכב ישראל ופרשיו? אבי אבי, אבי בתורה, אבי במצוות, רכב ישראל ופרשיו, דתב להון לישראל, שטוב להם לעם ישראל יותר מרכב ופרשים, יותר מכל הצבא. תפילה אחת שלו גומר על כולם. אתם יודעים מה היה עם אליהו הנביא? כמה סיפורים. מה היה עם אלישע הנביא? כמה סיפורים. אלישע הנביא? סיפור אחד אני אספר לכם רק. מלא סיפורים יש, וואו. אין לנו זמן את הזמן הזה. אבל אלישע הנביא, רבותיי. מלך הרם מקבל עצבים. אומר, אני לא מבין איך זה יכול להיות. כל מה שאני עושה, הישראלים יודעים עוד לפני שאני עושה, הם כבר יודעים. מה זה, יש להם שם מודיעין כזה רציני? הכל הם יודעים. מה הולך כאן? בואי נה, יש פה איזה מישהו מושתל פה, אני לא יודע, אני חייב לתפוס אותו, מי זה? אמרו לו, אדוני,
יא חביבי, יש להם שם נביא בישראל, קוראים לו אלישע, הוא יודע מה אתה עושה עכשיו, הוא יודע בחדר משכבך, הוא יודע הכל. עוד לפני שאתה עושה, הוא יודע שאתה עושה גם. אה, אני חייב לתפוס אותו. תפוס אותו אבל, יתפוס את אלישע. לא נורמלי. הוא שלח חיילים, רבותיי, שיתפסו את אלישע. אלישע בבית עם הנער שלו, נערו של אלישע, גחזי. מה הוא צורק? תראה כמה באו להרוג אותנו. תרגע, תרגע. תרגע, אמרתי לך. מה תרגע? תראה. פתח לו את העיניים, אמר, רבונו שלנו, פתח לו את העיניים. הראה לו את כל ההר, רכב אש וסוסי אש. בלאחים, באו להגן עליהם. איך שהוא ראה את זה? אם אתם גברים, נראה אתכם. רק נראה, אם אתם... בונה לפני רגע פחדת, מה קרה? לא ראית. אם היית מאמין, לא היית צריך לראות, זה קיים. רבותיי, מילה אחת של אליהו הנביא, מילה אחת של אלישע הנביא. מילה אחת. אליהו הנביא יושב, שולחים אליו אנשים. 50 איש, פעם, אומר מילה, הם כולם מתים. אתם יודעים מה שהולך? זה פחד ימין. אני יכול להתעסק איתם בכלל. מילה אחת שלהם, מילה אחת שלהם, זה אוי ואבוי. אנחנו יודעים מה זה מילה של צדיקים? מה זה תפילה של תלמידי חכמים? מה זה לימוד תורה של, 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 של בחורי ישיבות? של, של תלמודי תורה? במי אתם באים להילחם טיפשים? אתם רואים לעצמכם ברגליים? מה אתם עושים? הכוח של התורה, רבותיי, זה הכוח המניע. וכל יהודי צריך לדעת, יא חביבי, תדע לך, אל זלזל בלימוד תורה שלך. מילה אחת שאתה אומר, שניים מקרא ואחד תרגום בערב שבת. שניים מקרא ואחד תרגום. יש לך מושג מה זה שניים מקרא ואחד תרגום? איזה כוח יש לדברים הללו? אנחנו לא מתארים. כמה כוח יש בדברים האלה שחזל אומרים שכל המשלים שפרשיותיו עם הציבור משלימים לו ימיו ושנותיו. זה הבטחה, זה ביטוח חיים שאתה תאריך ימים. אתם מבינים מה שזה? איך אמרו? הקודם שנרצח, הקודם שנהרג בפרס, זה שנטחן אחר הפסח. ראיסי קראו לו? ראיסי. הביאו לו רייס, ישר ראיסי. הוא מת. מה היה? איך קוראים לו המטומטם הזה שם בפרס? איך קוראים לו? חמינאי? חמין, חמין. בעזרת השם, קרובי חמין גדול. החמינאי הזה המטומטם, בירך אותו באריכות ימים ושנים. היה שם איזה טקס. למחרת, הוא העריך. ימים, שנים, העריך. רבותיי, השבוע, אני הגיע אליו, לילה לפני שהכתירו אותו, בירך אותו באריכות ימים ושנים. אמרו, עכשיו זה כבר סכנה לבקש ממנו ברכה לאריכות. ושוב ברוך אותו מת. הוא השתבח שמו. משהו בלה. השתבח שמו. איך אומרים? זה מברך אותך, אתה מת באותו יום. זה משהו בלה. הברכה של הצדיקים, תראה רשעים האלה, תאריך ימים. בעולם שהוא כולו ארוך, עולם שהוא כולו... צריך להבין את הכוונה שלו, זה לא פשוט. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאנחנו באמת ככה... צריכים להבין את הכוח הגדול הזה של התורה, את הכוח הגדול הזה של כל תפילה של כל יהודי, כל תהילים, כל פסוק, כל... אין, רבותיי, אנחנו זקוקים לדברים הללו, אנחנו מוקפים בזאבים, הדת אבירים, יקיפוני כערי ידיי ורגליי, אנחנו נמצאים פה מסביבנו חיות טרף. מה, מי יעזור לנו? לינום ולא ישן שומר ישראל. רבותיי, אנחנו מאוד צריכים להיזהר מהשטות הזאת, אנשים אומרים, מה קרה לך, ארצות הברית, שאחר עכשיו שתים ספינות מלחמה, ונראה את מישהו. אתה, אני שונא את זה, אנחנו צריכים לדעת. לא, לא, אין לנו אחות בבית המלך. אין לנו כלום, ריבונו של עולם, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אנחנו לא מאמינים בכלום, רק בך. לא מאמינים באף אחד, רק באחד, ריבונו של עולם. כל הביטחון שלנו זה בך. אין מה, אין לנו מלך אלא עוזר וסומך אלא אתה. זהו זה, ריבונו של עולם, דלך, אם אתה לא עוזר לנו, אף אחד לא יעזור לנו. ככה צריכים לחיות, וכל יהודי צריך להבין, אם לא תהיה התפילה שלך, לא תהיה גאולה. ככה בהרגשה הזאת, ממש. היום שבו נולדת הוא, זהו היום שבו החליט הקדוש ברוך הוא שהעולם יכול להתקיים בלעדיך. בלי התפילה שלך זה לא ילך. בלי הלימוד תורה הקטן שלך, המאמץ הקטן שלך, היהודי הקטן, שאתה נראה לעצמך קטן. אח שלי, אתה לא קטן, אתה גדול מאוד. תפילה שלך עושה בשמיים מהפכות. אי אפשר לתאר, רבותיי, אנחנו אסור לנו להגיע, זה מה שצריך רוצה.
לתת לך להרגיש שאתה לא שווה כלום, ואז מלא מוריד לך, אתה מוריד, אתה לא תתפלא ואתה עושה כלום. מהמקום שלך הכי נמוך שאתה נמצא. השוכן איתם בתוך תומעותם. השוכן איתם בתוך תומעותם. אבותי הקדוש ברוך הוא מקבל תפילה של האדם הכי נמוך בעולם, הבעל שם טוב אומר, אחד השקרים הכי גדולים שיש בעולם, ובזה אני מסיים. אחד השקרים הכי גדולים בעולם זה שאדם מייחס את עצמו לתפילה שלו. מה פירוש? הוא אומר, תראה מי אני. תראה איך אני נראה, אז מה, שהוא ישמע את התפילה שלי? אין שום קשר בין מי אתה לתפילה שלך. פנה אל תפילת הערער ולא וזה את תפילתם. תכתב זאת לדור האחרון. תכניס שזה טוב לדור האחרון, אומר הפסוק. אף אחד לא מסתכל עליך מי אתה כשאתה מתפלל. מסתכלים מה התפילה. רבותיי, בשמיים לא בודקים את האדם. באה התפילה, שתבח שמו לעד. תפילה זה מעל הטבע. רגע, מי זה התפלל? מה? לא, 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 אח שלי, לא. אחד הדברים שכתוב בספרים זה שתפילת החולה על עצמו היא יותר חשובה מכל התפילות שבעולם. ואתם יודעים מי הכי פחות מתפלל על החולה? הוא בעצמו. הוא מבקש מכל העולם ברכה. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אנשים באים, הרב תברך אותי, הרב תברך אותי. הלו, לקבל מרב ברכה זה דבר גדול. אבל אל תשכח לברך את עצמך. מה זאת אומרת? תתפלל על עצמך. תרים עיניים למעלה. עם קראו לפניו לבבכם, תקרא את הלב שלך, תקרא לקדוש ברוך הוא, דבר איתו, תתחנן אליו. תדע לך, אין לך מושג מה זה כוח של תפילה. אם אין אני לי, מי לי. להפסיק רבותיי עם הפחד הזה להתפלל, כל הפחדים האלה, פחד לעשות, פחד להתחתן, פחד להתפלל. אם אני אתפלל, מי שמע אותי, ישמעו אותי, מי אני בכלל? רבותיי, כל הבלבולי המוח האלה מובילים את האדם לחורבן, וזה מה שעצר אחר עושה, זה העבודה שלו. לתת לך להבין שאתה לא ראוי להתפלל בכלל. מי אתה שתבוא להתפלל בכלל? אלא אתה נכנס לבית כנסת, עליך נאמר, מי ביקש זאת, מי אתכם לרמוס חצריי. אתה בא ללמוד תורה, מי אתה? ולרשע, אמר אלוהים עליך לספר חוקיי. על כל דבר שלא תראו את מה להגיד לך. אל תשמע לו. אל תשמע לו, ידידי, הוא לא בא לטובתך, הוא בא למחוק אותך. כל אחד מאיתנו יבין, כל איש וכל אישה, כל ילד וכל ילדה, לא משנה מי אתה, מי את. יש לך ייעוד בעולם. היום שבו נבראת זה היום, שבו החליט הקדוש ברוך הוא שהעולם לא יכול להתקיים בלעדיך, אבל זה לא משנה מי אתה. בלעדיך יכול להיות בעולם קידוש השם גדול, יכול להיות ישועה גדולה בגלל בן אדם אחד, תפילה של יהודי אחד, יכולה להציל עולם שלם. פלם יקירות ליבו, שתבח שמו ויתעלה לעד. קדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, יאמר די לצרותינו, שלעם שיח צדקנו, יזכה לראות בגאולה השלמה, והעולם יפיל על כל אויבינו ושנאנו פעם אימת המפחד, חרבם תבוא בליבם וקשותם תשברנה, יזכה בעזרת השם בקרוב, ושמוע כל שופרו של משיח לגאולה השלמה, ברחמים.